בוקר טוב לכולם, יום שני, החמישי לאוקטובר, השעה עכשיו 7:15 בבוקר. אנחנו עם עדכון מצב הים של סרפינג ישראל 4K. אז חברים, יש לנו גלים מאוד נמוכים כרגע בגובה של 10 סנטימטרים. ים טוב למתחילים, לילדים, סופטים, סאפים שרוצים לחתור קצת, להתאמן. השמיים בהירים כרגע, שמש, יום שמשי היום. אין רוח, האוויר עומד. התחזית להמשך השבוע, ימים שלישי, רביעי, חמישי ושישי, ים פלטה לגמרי, אין גלים, ים חלק, אחלה תנאים לשחייה וצלילה. ובטווח הרחוק, אולי ביום ראשון, רואים משהו, איזה גלים שמגיעים, אבל זה עוד רחוק, אז כרגע אין גלים באופק. זהו חברים, שיהיה לכולם יום טוב, תהנו.